בסוף שאתה שואל את עצמך, מה רוצה מדינה? מה רוצה צבא? איך הוא רוצה לסיים באופן מוצלח מלחמה? התשובה פשוטה. הישג גבוה, בזמן קצר ככל שאפשר, ובמחיר נמוך ככל שאפשר. אי אפשר להביא את ההישג על האויבים שלנו בלי התמרון, בלי כניסה מסיבית של כוחות, בלי הכוחות שלכם. אין שום סיכוי להביא את ההישג הזה על 50-60% השמדה בלי שיכנסו פנימה כוחות התמרון. התחושה הזאת של אין מבצעים היא טעות גדולה מאוד. איזה מבצע היה בין 1956 ל-1967? 11 שנה בלי מלחמה. ואז היא הגיעה. התדירות של עופרת יצוקה שבה נכנסו כוחות תמרון צוק איתן, בסטטיסטיקה יותר גבוהה מכל מה שתיארתי לכם עד עכשיו. זה איזה מין אשליה כזאת. אבל אני אגיד לכם מה האשליה הכי גדולה. אשליה הכי גדולה שזה יקרה בעוד הרבה זמן. אתם תתכוננו שזה יקרה מחר. אני רק אומר לכם, זה כמעט תמיד פורץ בהפתעה. ואם יש לי מסר אחד בסיסי לומר לכם בכל העניין הזה, הוא תתכוננו באמת. כי אם הייתי עוצר כל מפקץ וכל ממן וכל ממפה, דקה לפני שהוא חצה את הגבול, הייתי אומר לו, עצור, תגיד. אם היית יודע שאתה חוצה שערי עזה ונכנס למלחמה בקיץ, תגיד, היית עושה משהו אחר כל השנה? היית מנצל את הזמן יותר טוב? אני לא מעריך, אני יודע, שכולם היו אומרים לי, בלי יוצא מן הכלל, בוודאי שכן. בוודאי שכן.